לכם. שלום לכם צופים יקרים, אנחנו כאן בפרק שני של World of Warcraft. כאן עידו, וכאן איתה. ואנחנו לובשים חולצות שונות מהחולצות הקודמות. חולצות חדשות! אני לא מקשיב לך אמא. אני לא קם מהכיסא. ועכשיו, אני קם. אוקיי, אז כן, זה פרק שני של World of Warcraft. אפשר לעשות בנג'י? לא. טוב, בפרקים הקודמים של World of Warcraft, סתם, זה לא עומד להיות. זה לא עומד לקרות הדבר הזה. אם אתם שוכחים מה היה, פשוט תסתכלו על הפרק הקודם עוד פעם. בוא לתוך הבית, אל האישה שבתוך הבית. I choose the highway. והנה אישה. היא דווקא לא מכוערת כל כך. יחסית לגובלינית. מכונית! מכונית. מה שמגניב פה זה שאתה אשכרה יכול לקפוץ עם המכוניות. זה נחמד. ואני נותן לכם משהו מצחיק. ב-World of Warcraft כל הדברים שקופצים במים, הם נראים שהם קופצים כמו דולפין. כן, כל יצור, כל שחקן, נגיד אני או איתי, שקופצים, דרך אגב המשחק הזה זה אונליין, אז אפשר לראות פה שחקנים אחרים שמשחקים באותו הזמן. כרגע זה מוזר שאין, אבל אפשר לראות אותם. נגיד אני ואיתי פה, אבל זה אונליין, אז אם אתם תראו אנשים אחרים עם כחול מעל הראש שלהם, אז זה שחקנים אחרים שמשחקים באמת אונליין עכשיו, באיזשהו מקום אחר בעולם. אבל אני ועידו נפגשנו. כן. או רגע. נתקעתי ונפלתי עידו. אוקיי. אני נוסע עם מפה. נפלתי. להתרגש. אספתי אחד מהחברים שלנו. אם אתם רואים סימן אחד במפה, תלכו אליו. זה במקום אזורים כחולים, נגיד פה. אם אני נכנס לעיגול הזה, עכשיו, אוקיי. הוא בא ועכשיו העיגול הזה השתנה, אוקיי. בחזרה לבית! הזה שהיה שם למעלה. רדיו! עידו צריך לאסוף עוד אחד. הוא למעלה בבריכה. אנחנו יודעים שהוא בבריכה כי עשינו חקירה אחרי הפרק הראשון של האזור שלמעלה. לא ירדנו בדרך הזאת של הכביש שהרגע עלינו בה, רק פה האזור שפה למעלה ולא הבכורות, ויש פה בריכה. זה אחלה. אוקיי, בוא נראה איך קוראים לחברים שלנו. לאחת קוראים אלזזי, שם יפה. אייס, הוא אוהב קרח. וגובר. עידו, מה אתה לוקח מהמשימה? שנייה. בוא נראה איזה פרסים יש לנו. רובה, רק קשתים יכולים להשתמש ברובה. מכנסיים יפים. ומכנסיים.
טובים. אני הולך על המכנסיים הטובים. עידו. כן. גם במקום זה. אוקיי, למה אתה באוטו? אוקיי, אל תצא, צריך להיכנס. הולכים לאן שהוא. הנהג שלנו חבר'ה מן. הוא ירצח את כל האנשים בתימן. אתה נהג. קיצור דרך! לא עבד. לא עבד. מצטער אישה. אם לא שמעתם את השיר ששרתי, אז שוב פעם. הנהג שלנו חבר'ה מן. הוא ירצח אנשים שבתימן. איש עומד על אבן. איש עומד על אבן. איפה אתה? אני באיש שעומד על אבן. איפה אתה? בדרך. וכמו שהסברתי בפרק הקודם, אתם רואים את האזורים הכחולים במינימפ? יופי. עכשיו אנחנו בתוך אזור כחול. ואנחנו צריכים בעצם לחפש פה את מה שאנחנו צריכים. בואו נראה מה אנחנו צריכים. מה... תיבה. ברגים. הפרקים עומדים להיות ממש קצרים. לא ממש קצרים, אבל די קצרים עד איזושהי נקודה, אני עדיין לא יודע איזה נקודה. נראה לי שבפרק הרביעי כבר זה יהפוך להיות פרק של 40 דקות במקום של 20 דקות במקום 15. בופ בופ. תיבה. עוד תיבה. תדבר למיקרופון. אני עצלן מכדי ללכת.
ביפ ביפ. איש על אבן. בוז! תתחילו, בוז! יש לך את האוכל. אני יושב בקהל עם החברים שלי. אל זזי, הייס ובוגום, והנה אתה! אני רוכב על רובוט. כל כך הרבה רובוטים. אחורה. אחורה. הרגתי. עליתי לרמה 3. לירות באוויר. תעשה את אחד. דרקון! פגעתי! איפה הדרקון? מה, אתה לא מוצא את הדרקון? לאיתה יש בעיה. הוא לא רואה את הדרקון ועכשיו הוא גם לא יכול לעלות על הרובוט עוד פעם. תמחק את המשימה ותעשה אותה עוד פעם. חוק לחיים ילדים. אם את... לא פה לא. חוק לחיים ילדים. אם אתם לא מצליחים במשימה ונתקעתם ולא עשיתם מה שאתם צריכים לעשות ונתקעתם ואין שום סיכוי שתעשו את זה, תמחקו את המשימה על ידי לחיצת אנדון ותיקחו אותה עוד פעם. וסוף הפרק הגיע.
בוא רק נשלים את ה... בוא רק נלך לאיש ונגיד לו שעשינו את המשימה שהוא נתן לנו, וכתוביות סיום יהיו אחר כך. החליפה הזאת גרועה, אני לא לובש אותה. בסדר, אז איתו סיימנו את הפרק. רגע, בוא נשב בוא נשב בקהל. מה רואים, כדורגל? לא, אני אשמח אם תסתכל איפה שאני מסתכל. רק כדי שהצופים בבית יוכלו לראות גם אותך לסיום הפרק. אז כן, תודה רבה רבה שצפיתם, לייק, סובסקרייב. יש לך משהו להגיד? כן. פעם הבאה, פרק הבא, אני חושב שנעשה 20 דקות. או פרק הבא או פרק שאחריו, אבל זה יהיה ממש בקרוב. אז אל תתלוננו שהפרקים קצרים, וכן, יש לך עוד משהו? לא, ביי. אני עידו. ואני איתי. ועד הפעם הבאה, סימן קריאה. להתראות. וגם שאלה. אל תשכחו את הנקודה.